שלום לכולם. אני שמח מאוד שהצטרפתם אלינו ליום עיון מאוד מעניין. לא כל יום נולד משרד חדש ברשות המיסים, עם קונספט חדש, ואני מאחל לו בהצלחה. באמת נראה שיש איזה פיזור של משרדים, ואם זה יעבוד טוב לטובת כולם ושירות יותר טוב, כולנו נהיה מרוצים. אני מבקש לדבר כמה דקות על עניינים של מס תשומות תחת המגפה שיש לנו, מגפת הקורונה. אני חושב שהמגפה הזאת שינתה לנו לא מעט את החיים בכל מיני תחומים, וגם כמובן בדיני המס יש לה השפעה, ואני מאוד מקווה שרשות המיסים תעשה את ההתאמות המתבקשות גם בתחום הזה. כמו שראינו ואנחנו חווים, ולדעתי אנחנו נמשיך לראות את זה, המגפה משפיעה לא מעט על ההתנהלות השוטפת של העוסקים. יש הרבה עוסקים שעושים עכשיו חישוב מסלול מחדש, האם אנחנו צריכים את כל המשרדים האלה, אולי להעביר חלק גדול מהעובדים לעבוד מהבית. בסך הכל מה שקרה פה בשנה האחרונה, לדעתי הרבה חברות עסקיות ראו שאפשר לתת לעובדים לעבוד כמה ימים מהבית והעסק ממשיך לפעול. ואני חושב שגם אחרי שהמגפה תסתיים פה בארץ, הרבה חברות, בטח בתחומים של הייטק ונותני שירותים, עורכי דין, רואי חשבון, הרבה ימשיכו לעבוד בפורמט כזה שמפעיל את העובדים מהבית חלק לא קטן מהזמן, ויש בזה גם בשורות טובות, גם לעובדים כאנשים פרטיים, יותר זמן בבית עם המשפחות, פחות נסיעה לעבודה, פחות פקקים, פחות זיהום אוויר, פחות תאונות, וגם למעסיקים יש פחות עלויות בהשכרת נדל"ן, רכישת נדל"ן, ואפילו בדברים קטנים כמו כיבודים בעסק, אני מניח שההוצאות יקטנו. אני חושב שהפגישות ימשיכו להיות באמצעים מקוונים בחלק גדול מהזמן. בסך הכל די התרגלנו, כולם חשבו שהשמיים ייפלו, ואם לא נפגשים פיזית אחד עם השני, אז המסר לא יכול לעבור. אנחנו אפילו נתקלנו בעסקאות של רכישת חברות, מחירת חברות, שהכל נעשה בזום ובכל מיני אמצעים כאלה, וזה מדהים. מה שפעם היו עושים במשא ומתן בתוך חדר במשך עשרות שעות, היום עושים את זה באמצעים דיגיטליים, מרחוק גם במדינות שונות. ובסך הכל זה מסתדר. אז אני צופה שאנחנו עוד נמשיך לראות את זה גם אחרי הקורונה. לא מעט רכישות של סחורות ושירותים יערכו מרחוק, וזה אומר גם דרישה לדעתי מוגברת של מחסנים, מרלוגים, ומעבר לסגנון עבודה אחר. ובזמן האחרון אנחנו גם רואים שאחת התופעות זה גידול בהוצאות של העוסקים לצורך התאמת העבודה מהבית. אם זה רכישה של מחשבים ניידים, ציוד תקשורת מרחוק, מצלמות, שמעתי על מעבידים שהתקינו אינטרנט בבתים של עובדים שלא היה שם אינטרנט, או היה איזה משהו לא כל כך איכותי. כמובן השקעה בפלטפורמות של משלוחים ללקוחות, וכל מיני דברים בסגנון הזה, וגם לעובדים יש גידול בהוצאות. חשמל, פתאום, נניח בקיץ, אם כולם יוצאים מהבית לעבודה ולבית ספר, אז המזגן לא עובד במהלך היום, ועכשיו אם העובד נשאר בבית, אז יש סיכוי גדול שהמזגן עובד כל הזמן, כיבוד, אוכל, יצירת תנאים סביבתיים נורמליים בבית, שקט, פרטיות, חדר עבודה נוח. זאת אומרת, יש פה השפעות, גם חיסכון בהוצאות למעביד וגם גידול בהוצאות אחרות, גם למעביד וגם לעובד. יש לזה עוד הרבה השפעות שלא ניכנס לזה כי זה לא בעולם המס, אבל הרבה דברים.
המצב האחרון שגורם לגידול הוצאות של המעביד, או לפתאום שינוי בתמהיל ההוצאות, לדעתי מחייב גם את רשות המיסים לפרסם איזו הוראת פרשנות, ולומר איזה הוצאות אפשר לנקות ואיזה לא. למשל, אם מעביד מעמיד לעובדים שלו מקלדת הביתה, מסך מחשב, כיסא נוח, שולחן עבודה מתאים, האם המעביד יכול לנקות את המס תשומות הזה? כן, לא יכול לנקות? אני חושב שאם זה מהווה ציוד בעסק ויש רשימה למעביד והעובד חותם על הצהרה שהציוד הזה יוחזר למעביד אם הוא עוזב את העבודה, מפטרים אותו וכולי, אני חושב שבנסיבות של היום המעבידים יכולים לנקות לא מעט מהמס תשומות של הציוד שהעובדים משתמשים בבית שלהם לצרכי עבודה, וזה בעצם הכרח שנפל על המעסיקים הרבים, ואנחנו רואים את זה בדיווחים שונים שקרו פה בשנה האחרונה. אין סיבה שההוצאות האלה לא יותרו בניכוי במע"מ, רק בגלל זה שהן משמשות את העובד לא במשרד, אלא בבית שלו, וגם אם יש איזה שימוש פרטי כזה או אחר באותם דברים, אז יש לנו גם בחוק מע"מ תקנה שיודעת להתמודד עם זה, וזה באמת שאלה טובה. ואין סיבה שהעוסקים בעצם גם יוציאו הוצאות שהם לא חשבו בחיים שהם יגיעו לזה, וגם לא ינקו את המס תשומות. תודה רבה.